עומדים להפגנת המיליון. אוקיי. ואני מאוד מקווה שהמיליון יגיע. ואני מניחה שיגיעו יותר ממיליון הפעם. וואלה. חייבים, חייבים. למה ההפגנה הזאת חשובה? אני חושבת ש... תשמע, אנחנו ארץ אוכלת יושביה. ממשלה אוכלת יושביה, אני קוראת לזה. עם כל הקפיטליסטים האלה. שרוצים כל היום אחרי כסף, רוצים לרדוף אחרי כסף כדי לאכול. כולה לאכול, אנחנו מבקשים, אנחנו מבקשים. לאכול כשאין ארבע קירות. אני מגיל 48 עוד מעט ואין לי קירות. אין לי ארבע קירות. אני כל החיים עובדת, מילא תגיד לי אני פרזיטית. אני עובדת כל היום מבוקר עד ערב. מבוקר עד ערב כעצמאית, כל היום מורידים לי את הראש. מהמיסים והעירייה ורישיונות ומה שאתה רוצה. זה פשוט כל יום, רק המכתבים שאני מקבלת. ואני עושה כל מה שצריך, אבי. כל מה שצריך, הכל לפי הספר, ישר, ישר. אבל אין, לא נותנים לנו להרים את הראש. ואלה כל העשירים האלה, שולחים את כל הכסף. אבל אתמול אמר אחד בעיתון, קראת? שהעשירים ישלמו. כן, כן, כן. ושהעשירים ישלמו. יש להם כסף, אני כשיש לי כסף, אני תורמת כל הזמן ונותנת. אנחנו נכניס את זה. אוקיי. את יכולה להגיד משהו שאת סוגרת בשביל שגם את וגם העובדים שלך... כולנו סוגרים כדי להצטרף למחאה הזאת. כולנו. אני מביאה יותר מחמישה אנשים להפגנה הזאת. ולקרוא לחבר'ה להגיע? מה? ולקרוא לחבר'ה להגיע? בטח, כל הקהילה. אנחנו מלא אנשים. אתמול הצטרפתי לדף של עצמאים. רק אותנו לא רואים. גם אותנו לא רואים. אז אני לכולכם מבקשת, מתחננת, שתגיעו ביום שבת לעצור את ההפגנה הזאת. זה חובה, חובה לכולם. זה חובה לכולם.